זה המורה לקולנוע שדיברנו עליו? אלק, בימה יכול להבין את הזין. בלי ידיים. עזוב אותו! המצלמות האלה שלכם, מהווידאו שתצלמו, כל אחד יעשה סרטון שמספר סיפור אישי מהחיים שלו. ואם זהו חרה? מעולה, תספר לה שעבר לך יום חרה. אם זה ככה, אתה צריך להביא לכל אחד לפחות עשר קלטות. כשאימא שלי הייתה מביאה מישהו הביתה, הייתי עולה על הגג. היה לי סבבה לדמיין שתופס מטוס ואף משם. השתחררת ממעצר בית, תלך לעבוד. ילד בהמה, חרה, זבל, זה מה שאתה. ישנים, אתם חולמים? חולמים, נו. אז אולי מה שקורה עכשיו זאת לא המציאות. אולי זה חלום. נראה לי שתגעת. נכון.